אני נותן להם, ואומרים מה קורה, הנה קיון ממס, זה עכשיו תראי שתביני, עכשיו עליי מוקלט. קיון ממס נכנס, זה אח של דור, מה העניין עם קיון? עליי מוקלט, אוהבים אותך, תודה רבה על הלייקים. נחמד מאוד הסרטונים, זה שעושה לי את הסרטונים קונדנים עם השוויץ עם הכלב וזה. זה שמלא את הסרטונים קונדלים עם השוויץ עם הכלב, לקט תמיסמג'ה, זה קיון מס. עוד הפעם את לא כזה, אני מסביר לך, אבל את שלחתי את הסרטון, נכון? אבל זה הוא, זה אח של דור. את בסטלה מאתמול? את בסטלה מאתמול? לא, אני לא בסטלה, לא ישנתי. למה לא ישנים עליה? טוב, על הנוער פתקאות. גם. בישלתי ניקיתי, חילבשתי. אני רק ב2:30 התחלתי להקל מה קרה. 24 צופים בחוץ, 18 בפנים, תודה רבה. עוד את הפיצ'ר שלי. עוד את הפיצ'ר? זה שבחוץ? הנה אני עליתי בפוריו, איזה פגע, זה אומר שאני טוב. רגע, אני... שואל קרבות, אוהבים אותך, מתים עליך, מתגעגעים אליך, נראה אני צריך לעשות לך איזה שיחת טלפון דחוף. געגועים. חמוד את השקדים האלה, שואל על השולחן. היו שקדים על השולחן, לא יודע מאיפה, כנראה משתרם. מה? שקדים. מה קורה? כמו שאתם רואים, אנוכי בקצר. יושב לי בחוף הים. אחרי שנהנינו מה שנהנינו. תראה, את רואה אותי בלייב, איזה קטע פה לידי. גם שלא. זה מעניין. תגידי רגע, שאת שומעת אותי בלייב, את שומעת אותי יותר טוב או שעכשיו את שומעת אותי פעמיים? לא, אני הנמכתי את ה... הנמכת את זה של המכשירים? עכשיו אבל אם אני אשמע אותך בטיקטוק באופניות, יהיה פעמיים. זה כמו שבן אדם עכשיו יעלה ללייב והרדיו הזה אצלו פתוח, עוד טלפון. כן, הבנתי. כזה. אנחנו כן באכזיב. רגע, נגמרה המוזיקה. נגמרה המוזיקה כנראה, סגרו את המסיבה. אני אומרת, תעשו מוזיקה. אין לי, לא הבאתי פה את המוזיקה. השארתי את הסאונד בבית. תעשו מוזיקה אצלי. אבל אצלך רק תשמעי. קרא שפתיים. אני מאמין, תכף המוזיקה תתחדש. לא יודע, מה יש לי הרגשה. יום טוב, ספיר, מה שלומך ואיך את מרגישה. טוב, חברים וחברות, אני עליתי על מנת לעשות איזה 2-3 משחקים כאלה, 4, 5, 6. מי שראה אתמול בלילה, מרדכי עשה לדניאל לוי, רב אליעזר ברלנד, אני יודע, אני מרשה לך רק פעמיים לרשום 3, לא להמשיך, אתה מקבל השתקה. אתה מקבל השתקה, אליעזר, אתה מגזים, השתקה ל5 דקות, אתה יודע מה, אני אחוס עליך לדקה, בסדר, אתה יודע מה? קח ל5 שניות, קח 5 שניות. מה את אומרת? וואלה, אפשרי, איתי. אבל חם בהתקלגות. מה קורה, טוני? בוטל שם הכל בינתיים, למה קראו פה כמה סיטואציות אתמול, כאילו, באמא שלי, לפעמים אני חושב אם אני חי במהיר ועצבני. נכון, זה די דומה. הוא לא יודע, כל הסיטואציה של מה שקורה מסביב, זה פשוט הזוי. כן, אחי. לא שמעתי, לא יודע, פשוט מפסיקה המוזיקה, נראה לי עשו לנו בכוונה, כי אנחנו יושבים פה. כי כתבתי שומעים טוב. מה, יש לי באוטו, אבל לא ספיקרים. למה, את עד כדי כך במצב נואש? מה? את עד כדי כך במצב נואש, את חייבת מוזיקה? לא. או שאת רוצה לשים באוזן ולשמוע אותי ברקע בזה שלך. אין לך כאילו לעשות אוזן אחד מוזיקה ואוזן אחד לשמוע כאילו מדיה? אחת חרשת, אחת... לא משנה לי, הכל טוב, כן. כן, מה אנחנו אומרים חברים וחברות? אנחנו בבוקרו של איזה יום? חמישי. בבוקר יום חמישי. למה ככה, טוני? אני אספר לך בפרטי. אולי כולל אפילו שתראה בעדויות ישירות בסרטון וידאו אשר מאשש את כל הבלגן שקרה. מהון להון אנחנו כנראה ניצבים בפני תקופה חדשה. הכל טוב, החיים, וואלה דבש, חברים וחברות. אני רוצה לומר לכם, אתמול קוקי עשה לדניאל לוי ולעוד 2 חבר מרעב אצל שי הקפצות א' מהסרטים. דניאל לוי חשב לעצמו שהוא נמצא באיזושהי סיטואציה שהוא יכול להרים את האף שלו,
לא יודע, הוא שרק מריח פפונים של ילדות בנות 28, שלא לדבר על זה שהוא היה מריח פפונים של ילדות בנות 12, אוקיי, וכמה חי על חשבונם של הבנות 28, ועוד קורא לעצמו זרו. אני הייתי קורא לעצמו זירו, לא זורו. נכון, יותר מתאים לו זירו, להוא דניאל לוי, זה יותר זירו מאשר זורו. המאפיין המרכזי אצלו זה הזירו, כמה הוא אפס. אז חברים וחברות, אנחנו בבוקרו של יום, צהרו של יום, אני לא יודע, אני נרדמתי, התעוררתי באיזשהו זה, לפני שמגיעה הסופה היום ב3 לפנות בוקר, היא עושה לך, היא מאותתת. אני הלכה אותי לענים קצר. לא, אוקיי, הבנתי את הרעיון. רגע, נשתה רגע. מה אני אומר חברים וחברות? כן, תנו בעוקב. אנחנו נחזור לתוכן של קוקי. כל החרבטת של מרבטת. הסברתי לכם אתמול. לא יכול כבר לראות את כל האלה שמבקשים פה הסברים, מבקשים פה לא יודע מה עוד שנייה, מבקשים מאנשים דגימות DNA, שזה בכלל כאילו, אתה רוצה לשבת בטיקטוק? תביא לי דגימת DNA שלך. מה זה? מה זה? הסיכה. הכל אצלך מאוד מאוד מיוחד. נכון? עכשיו יש אצלך גם מלא כלי נשק. ההוק של הפותחן זה כלי נשק. החגורה אם את מורידה ואימת אותה לבן אדם זה לייסטר ולהקתו בראש. זה, הכל כבד כזה, צ'אבי, כן. לא קל? תראי, ברור שזה בסדר, ברור שזה כבד. בדוק. מיוחדת מאוד. גברת פלפלת אני קורא לה. לא קורא לה בשם שלה יותר. לאן על הבו? לאן על הבו? למה אמרתי על הבו? למה לא חנית שם למעלה? זה טיול. הבנתי אותך. הבנתי. טיול זה תמיד טוב. האמת. או. נשאר לנו לכיסא. כן, סבבה לגמרי, השם. מה זה? עושה טוב לגמרי. ממש. נעל יפה זו עבודה, אז אני אוהב אותה. למה? למה? מה קרה? את קולטת שגם את בחורה. זה התסמין, אבל אני פה מולך. לא משנה, אבל אני רואה אותך. זה התסמין ההתמכרותי. זה התסמין של ההתמכרות. אשכרה. דניאל לוי ואמא שלו בצפתוק על פני כבוד עקרונות. דניאל לוי ואמא שלו מעדיפים צופים, זה ברור, על פני כבוד וערכים, אבל הם מעדיפים צופים. אני אגיד לכם גם למה, אני אסביר. כי תשמע, אם יושבים לך 400 איש בלייב ואתה בן אדם מניפולטור, כן? אתה אומר לעצמך, אם אני זורק חכה, גם אם יש 400 איש ו380 לא פריירים, מתוך ה-20 פריירים, אם אני מרים חכה, עלה לי אחד או אחת של ברנה, הצלחתי. זה מניפולציה וירטואלית לראות את הרשת. אבל תנו לו, כמה זמן הוא עוד יוכל להחזיק מעמד? בינינו, כמה זמן עוד לירז תחזיק אותו? והילד הזאת היא גם כן סתומה מהתחת. נועם, אני מצטער, יש לך אחות, אלוהים ישמור, מה זה הדבר הזה? עוד איזה כאילו, מה זה זה? מה זה נשים משבת, מראה אתמול את ההתכתבויות שלו וזה מי זה מעניין? היא הסתומה, לא קיבלת בידה, מה קרה? מה? או שאמא התקבלת, לא יודע, מה זה הדבר הזה לשבת? והייתי איתו שבוע וזה מה שהוא כתב לי וזה מה שהוא אמר לי ואני נתתי לו והוא לא נתן לי ואני נתתי לו ואני אמרתי לו והוא אמר לי ואני אמרתי לו והוא אמר לי ואני אמרתי לו והוא אמר לי. ומה זה אומר שהוא אמר לי את זה? שאני אמרתי לו את זה, שהוא אמר עליה את זה, שהיא אמרה עליו את זה, שהוא אמר לי שהוא אמרה לו את זה. איזה נשים, אמא לב ואבא למה זה נמוכות. אישה יכולה להיות הכי אינטליגנטית בעולם ברגע שהיא מתנהגת בצורה כזו. זה שטות הזאת, להראות את כתבויות שלהם. אוי אוי אוי, מה מלא, צריכה כנראה גבר אמיתי שייתן לך good time, נראה לי, בשביל קודם כל שתירגעי, והרי ברור שאת עושה את כל זה בשביל חשיפה, אין לי ספק. ואני זוכר לייב שהתארחתי אצלי ואצל תמי, שגם אמרו לך את זה, ואני עכשיו בטוח וסמוך שאת סתם עוד איזה כלבונת קטנטונת שמנסה לרכב על גב של חשיפה שהיא בעצם לא שלך. זה מצחיק איך נשים שאמורות לסחוף לייבים ענקים בלי שום גבר או בלי שום דבר או בלי שום איזשהו מלחמה הולכות עם איזה מישהו בשביל חשיפה. ואז אחרי שבוע כמו ראית דניאל?
יש איזה מישהי איילת השחר. אני לא ראיתי, דניאל. לא משנה, יש איזה מישהי איילת השחר, יותר גדולה ממנו בקצת, וזה לקחה אותו לגור אצלה, שבוע היה אני רומן, לא שרבו, כן שרבו, את יודעת, היה אתמול יושבת, הוא חזר ללירז, מראה את כל ההתכתבויות שלהם, הוא כתב לי, ולמה הוא אמר לי, ולמה הוא אמר לי שהיא אמרה לא, ואני אמרתי לו, לא אמרתי לו, אבל הוא אמר לי שהוא אוהב אותי, אני אמרתי לו שאני אוהבת אותו. איזה אני פח אשפה באמא שלי אני. זה בעיניי אישה הכי מסכנה ומללה שיכולה להיות בעולם. אישה שיושבת בלייב, הייתה עם בחור שבוע כפרה. לא, אבל היא יושבת בלייב איתנו שבוע. אז כתבתי לה בקטע לא אחד, אמרתי לה, תגידי, את חושבת שזה לכבודך? כאילו לעשות לייב כזה? נראה טוב כפרה, נראה טוב, אינטליגנטית, ויש לה בית, יש לה חיים. הלכה נדבקה בסמרטטת הזה. עכשיו, מה היא עושה? לא משנה, הקהל לא אוהב. מה היא עושה? תגידי את זה בכל, הוא שאל לי, מה אכפת לך? תגידי, מה? תגידי. הקהל לא אוהב, אז היא יושבת אתמול בלוויה, לא הייתה לה חשיפה כלום, הייתה יושבת אולי 4 צופים, אוקיי? ואיזה נורמולוגית משחקת אותה, לא יודע מה, פותחת בקלפים או פותחת בשורה, תיתי? לקחה את דניאל לוי, הוא שיש לו חשיפה, שבוע לקח אותה, הלך אצלה, הצל אותה, לא היה לה איפה להיות, תיתי? קצת מסודרת וזה, לאכול מה לשתות. אני התרבן עליה, התרבן, כמו שנשים פעם ברבנות, התרבנים על בחורות באילת, שהיינו בני 15-16, הוא קידם את זה ל-2025, התרבנות על בחורות, התרבן עליה שבוע, פוטק חתך לה, וזה שלום תודה. הייתי יושבת בליים, הוא כתב לי, והוא אמר לי, ולירז מקנה בי, ואני לא מקנה בה, והוא אמר לי ככה לירז, ולירז ענתה לו, ואני לא עניתי לה, והוא ענה לי, ואמר לה, ואם אמא שלך, הילד, יש לך טיפונה דיללה מתחת לרגליים, איך ישבי באיזה בר כפרה, תראי גברים התחילו איתך, התנהגו עלייך חזק, תאמין לי, תהני חזק מהחיים. יושבת לי, מסתכלת לי על איזה ילד כפרה מה? אין לו כלום, לא במוח, לא כלום. מה זה? מה? התרבן, לא התרבנות, כשהיינו בני 15, אני שהייתי בן 14-15 באילת, אוקיי? אז איך היינו קוראים לזה? אתה מכיר תיירות וזה, אתה מתרבן עליהם. אני רבנית, אתה יודע, רבנית, תרבן עליה. תיירית, על הדולרת, על הכסף בבית מלון, אתה יודע, חדר בבית מלון. אנחנו ילדים פריקים, אנחנו שרמו את השיער ומסריחים, אנחנו מנוק מהחיים. אתה מבין? חוב של אדי, זה שמה בזמנו. אז היינו קוראים לזה רבניות, הם מתרבנים עליהם. המס, התחיל את הרבניות 2020-2028. בוא נתרבן על זאתי, ונתרבן על זאתי, ונרבן רבה, ותותולו מולו, וכולו סתם חרבן. אתמול ראיתי מכונה על כחיל, מה עשיתי לו? תשאר נהיה לבן. הביא עוד 2 אנשים כפרה אפרת, שיעזרו לו. גם אותם חרבן. תיאו בכלל מדבר איתי ממנו שתוק, לך קצין מודיעין, דבר איתו טוב איתך, אני בכלל לא מדבר איתך. והערבי, אני זה לו בערבית. יסן, תעלק, וואו, אם מישהו הקליט את זה אתמול, אני חייב, איך זה טעות, אני עולה ולא עשיתי הקלטה, אני כל הזמן רוצה מקליט, זה לפנתיאון היה, לפנתיאון. עשיתי להם א' עד סמך בלייב ל4 אנשים, אצל שי. הוא לא הפסיק לתמוס את הבטן, מסכן, שי. אני זמר כושל, אני כפרה עלייך, לא זמר, נשמה שלי, איך אני זמר? אומרים פה שאני זמר. זה מה שיש לך להגיב. אומרים שאני זמר. מה אתה? אומרים שאני זמר. דניאל? על דניאל. הוא משחק אותה זמר ביוטיוב. תגיד מה, אתה לא קולט שאת המילים, בין המילים לבין הליפסינג, נו. אתה זירו. אני מכריז עליך מהיום, יא זירו. אתה יודע מה אתה? דני זירו. נקרא לך מהיום. דני זירו. כמו יש את מלשינונת הנרקומנטים. דני זירו. דני קטן וזירו. דני קטן וזירו בר, אני מת עלייך, מה קורה? קוראים לו תמם, לא יודע למה הפסיקה המוזיקה. מעניין. מה קרה? אולי בגלל הפירוקים, יש מצב בשביל לדעת, כן? מה קורה? לא פה שם. כן, חברים וחברים, אנחנו בבוקרו של יום צהרו, 2:08. בוא'נה, תקשיבי, תופעה בת 1000 זונות. כאילו, אני פותח טיק טוק, לא, בגלל שם לך ריץ, זה נהיה לך ריץ שרץ. מה? האמת היא שלא. לא, מה זה שלא? עזבי אותך מהאמת עכשיו, פה לא חייב אמת. מה? פה לא חייב אמת. אז לא צריך להגיד האמת שלו. פה לא חייב את האמת. פשוט לא ישנת. לא ישנת, כמו רעב. עכשיו השעה 2 בצהריים. מי אתמול לא ישנת? נגיד אני ראיתי אותך עד 3 לפנות בוקר? הפרעת לי, כן. הפרעתי לך שאמרת שאת הולכת לעשות כביסה אחרי זה ולתלות בבלגן. איך הפרעתי לך? את לא, אתה לי כביסה, עשית, שמת את העוף בבשר, זה עשית כל זה. הגעת ל5-6 בבוקר, לא יכולת הגעת ל8 בבוקר? זאת עושה את הדברים לאט. אני שם עוף בגריל 10 דקות,
לעשות כל זה, שים אותו 10 דקות, סבבה? נגיד רבע שעה. נו, מה היה לך עוד עד הבוקר? מה זה הכל אצלך? אתה רוצה לבוא לאכול אצלי? לא, מה קשור עכשיו לאכול? ב10 דקות עוף של שעתיים. עוף של שעתיים? שעתיים שאת עובדת עליו, את מאפסת אותו? זה. אוקיי. לא יודע מה קורה פה, תאמינו לי. שקורה לי טוב. מיטל מור, תודה רבה על הזה, על הפרחים. בוקה, לפחות את מביאה לי בוקה, יש פה כאלה זורקים לי ורד. אני מי זורק לי ורד? שאני מת וזרוק ורד. פה בוקה לפחות. אתה יושב עם בחורה, מדבר איתה על טיקטוק, קח אותה לתוך המים, צובב אותה, חתיכת מפגר, אתה יודע, למזל חבר שלי. אם אתה תבוא, היא תיקח אותך למים והיא תסובב אותך. חבל לך על הזמן. לא, זה כל מיני סוטים כאלה. היא אמרה שהיא עייפה. בשבילך, היא ענתה בשבילך. קלטת, אתה עושה לך חכה, היה סוטה. מה, אתה איזה פדו קטן? מה קרה? אתה שומע קול של אישה, זה ישר מעלה לך את היצרים, אחי. מה, שכחתי לך, שמעתי שאני גם דלוק, בגלל זה אני גם...